נשען. נשען. יש לו כושר לא רע בכלל. אבל עכשיו העורף חשוף. בצד הימני, סטיבן כהן במרכז. כהן מוריד, עכשיו אורמוש, מציע קדימה, דיין. שלוש דקות תוספת, עכשיו ברוכיאן. מרכז, אבל זה עדיין לא נגמר. יש עבירה. והנה איציק כהן, ויש שלושה עכשיו בהתקפה של בית"ר. כהן משאיר את הכדור, זה צריך להיות השני, ולא! שלומי אזולאי משיג רק קרן. מגיע זכרי, משאיר את זה לכהן. כהן עכשיו אל קריאף, שלושת המחליפים משתפים פעולה, והנה מגיע ברוכיאן, משאיר את זה לקריאף. חזק, בית"ר ירושלים רושמת אוויר מרכז, אבל זה עדיין לא נגמר. יש עבירה שבאמת מרשים מאוד לעומת הרבה מאוד קבוצות שנופלות עם הזרים, אפילו קבוצות צמרת. מגיב טוב וכמעט מסבך את דודו גורש. זה היה קצת מתקני. נראית כהן בין שניים, כהן לא מצליח לעצור את זה כמו שצריך. ההשתלטות על הכדור היא הדבר החשוב ביותר. איציק כהן, ברגע שהוא לוקח את הכדור עם החזה קדימה. הנה המצב בתחתית, 16 נקודות לרמת השרון שמתחת לקו. עכו עם 19 בלבד, מסובכת חזק. בית"ר ירושלים רושמת. הנה כדור הקרן עולה, ועכשיו גם עכשיו לא. בית"ר ירושלים לוחצת, איציק כהן עם הזדמנות גדולה, לא מצליח לכבוש. 4 דקות נותרו. האם